תמיד ידעתי שאני אומן, תמיד ידעתי שאני אבטא את עצמי, או צריך לבטא את עצמי. והוריי הכריחו אותי לנגן פסנתר, סניתי את זה. לא ראיתי צורך לנגן יצירות של אחרים, חוץ מזה מבחינה של כישרון, אין לי את הכישרון הפיזי הזה של... הצלחתי לשכנע את הוריי שאני רוצה ללמוד קומפוזיציה, כי זה מה שבאמת רציתי. אוקיי, למדתי באופן פרטי קומפוזיציה במשך איזה שנתיים, קלטתי שאין לי מה לומר במוזיקה. זה היה משבר קשה נורא, כי באותה תקופה, ואני מדבר על אמצע שנות ה-50, לא היו יועצים, או גם לתחום הזה של גיל ההתבגרות, אומנות, יצירה. היה לי קשה, זה היה משבר קשה. ידעתי שאני אומן, ידעתי שאני צריך להתבטא, וידעתי שבמוזיקה אין לי מה לומר. יש לי כישרון מוזיקה, יש לי גם את הידע המקצועי, שנה רביעית באקדמיה. אני אוהב מוזיקה, ואין לי מה לומר. קודם כל תברר לעצמך מי אתה, מה אתה, לאיזה להקת זהבים אתה משתייך. הרי כל אומן שאתם נותנים לו מיקרופון ביד, הדבר ראשון שאומר, אני זאב בודד. איזה מין קלישאה מטומטמת של כל כך לא נכונה. אין זאבים בודדים בעולם האומנות, אין דבר כזה. כל העולם האומנות הוא להקות, להקות, להקות. בכל להקה, לכל זאב, יש את הייחוד שלו, את הנקודת חן פה, את האוזן היותר ארוכה או משהו כזה. אבל אין דבר כזה. עכשיו, הטענה הזאת שכל אומן ש... אני לא בקליקה, אני לא זה... זה מין קשקוש כזה. אתה בקליקה של אלה שהם לא בקליקה. אני ברברתי הרבה מאוד על ציור שלי ודיברתי שטויות. ואני הרי גם הייתי בכל הצדדים האפשריים של עולם האומנות. גם הייתי מורה, גם הייתי מדריך, גם הייתי מבקר, מה שקוראים. כתבתי בעיתון העיר, ואז עוד לא קראו לזה עוצר, אני ארגנתי תערוכות בלי סוף. ואחד הדברים שלמדתי זה שהאדם האחרון שמעניין אותי לשמוע מה שיש לו לומר על האומנות שלו, זה האומן בעצמו. אומנים... בלי לדעת, לא במזיד, משקרים. הם בסך הכל רוצים למצוא חן. אני יודע שאני תפסתי את עצמי בצעירותי, עומד מול קהל עוין, שכמובן, מה זה הקשקוש הזה וכל הדברים האלה. ואני מתחיל לברבר על ספונטניות, ילד, טוהר וכל זה. מכרתי את עצמי.